לזרוק פצצות על בני אדם, רק כדי להפחיד. כן, להרתיע. לא, להפחיד, הוא אמר, הבן של קדאפי. כן. שיטה מעניינת, לא? כן, לא? 100%. חלק מהבעיה שם. טוב, קוריאנית את עוד לא מדברת. עוד לא, בקרוב. בקרוב. כן. 100%. אז הנה, יש לנו כאן אורחת, בר קנטור, שהיא התאהבה בשפה הקוריאנית, והיא למדה אותה בעצמה, כשראתה שמחפשים מועמדים ברחבי העולם לתוכנית כוכב נולד בקוריאה. היא ניסתה את מזלה ואפילו שרה מול שופטי התוכנית, ואנחנו אומרים בוקר טוב לך. בוקר טוב לכם. בכל המקומות בעולם, קוריאה. כן, זה ממש לא היה צפוי גם בשבילי האמת. בוקר אחד ראיתי שיש תחרות באינטרנט, בערוץ יוטיוב, באתר יוטיוב, סליחה. ואמרתי, למה שאני לא אנסה את מזלי? האמת שלא כל כך האמנתי שזה יקרה, אבל בסוף גיליתי שזה קרה, וטסתי לקוריאה. אבל השפה, איך ידעת לשיר בקוריאנית? לפני 3 שנים, שמעתי במקרה לגמרי שיר בקוריאנית. ממש התלהבתי, אמרתי, מה זה קוריאנית לא יכול להיות? חשבתי שסינית, יפנית וקוריאנית זה אותו דבר באותו זמן. וממש אהבתי את השפה, אז התחלתי ללמוד אותה. המשכתי לשמוע שירים. המוזיקה שונה? לא, לא כל כך שונה. מוזיקה מערבית לכל דבר? כן, כן, מוזיקה מערבית. כמובן שיש להם את המוזיקה המסורתית, והתרבות שלהם מאוד רבת שנים, וגם התחלתי להתעניין בתרבות, ללמוד את השפה, לשמוע שירים, מוזיקה, לראות סרטים. אז היום את ממש דוברת קוריאנית? אפשר להגיד, כן. יודעת להגיד בוקר טוב בקוריאנית? כן. איך? צ'און אצ'ים. בבקשה. צ'און אצ'ים. עוד פעם? צ'און אצ'ים. צ'און אצ'ים דנקה. מה זה? בוקר טוב דנקה. עד כדי כך? כן, בבקשה. זה קצר, לא? ואז את מחליטה לנסוע לקוריאה לאודישן? לא, האמת שהיו 3,000 אנשים שהתחרו בתחרות הזאת ביוטיוב, ומתוכם בחרו 35 אנשים לטוס, ובוקר אחד ראיתי הודעה, שלום, נבחרת לטוס לקוריאה, וראיתי את השם שלי ברשימה של היוזרים, ואמרתי, ואז קיבלתי כרטיס טיסה והכל, ולא האמנתי, פשוט התחלתי לבכות יום שלם, וככה זה היה בעצם. בואי נראה עכשיו את השלב הבא בעצם בסיפור הזה, שזה האודישן. הנה. 이스라엘에서는 어떻게 한국 문화를 접하게 되나요? 한국 문화원에 공부했어요. 계기는 뭔가요? Just when I heard it the first time, then I really loved Korean, and I really loved this language, so I started learning it. 한국 언어를 좋아하다 보니 한국 음악까지 좋아하게 됐군요. Yes. רגע, הוא שאל מה הם שאלו ומה את ענית? והוא שאל בקוריאנית והבנת מה שהוא שאל ואת ענית באנגלית. הייתה לי מתרגמת, שמה שלא הבנתי תרגמה לי, כמובן שזה ערוך, אבל כן, ניסיתי לדבר כמה שיכולתי קוריאנית, כמובן כל הלחץ קצת לא עזר. כן. אבל אנחנו לא ראינו זאת אומרת, לא ראינו את התרגום של מה שהם שאלו אותך, אבל מה שאלו אותך כאן? כן, שאלו אותי מאיפה אני, בת כמה אני, איך למדתי את התרבות, אמרתי בקורס קוריאנית בישראל, ואיך הגעת לזה, אמרתי 3 שנים, למדתי, כאלה דברים, כן. ובסוף עברת את האודישן? את האודישן הזה לא, היו טובים ממני, ממש היו שם קליברים, חבל על הזמן, אבל אני עוד צעירה, יש לי עוד הרבה זמן, אני אנסה. איך המשפחה הגיבה לזה שאמרת להם, אני הולכת לאודישן של כוכב נולד בקוריאה? מה אומרים לילדה? כן, זה באמת מסובך, היה לי מאוד קשה להסביר, כי גם לא סיפרתי שאני נכנסת לתחרות הזאת בכלל. אז כשנכנסתי אליה, כשראיתי את ההודעה הזאת שעברתי, פשוט התקשרתי לאמא שלי, אמרתי לה, אמא, אני טסה לקוריאה בעוד שבוע. ובאמת חשבו שאני עובדת עליהם, חשבו שעובדים עליי, קודם כל. חשבו שאני הולכים לחטוף אותי ועובדים עליי, וזה מה פתאום ולא נכון, וכך לי הרבה זמן לשכנע אותם שזה באמת משהו אמיתי. עכשיו את הולכת לכוכב נולד שלנו, הישראלי? אני מתגייסת עוד שבוע. ולא צריך לעמוד, לא צריך להפריע כנראה, לא? כן, אבל אני רוצה לסיים את השירות על הצד הטוב ביותר. כל הכבוד. יש לך עוד זמן, יש לך עוד זמן, אין לאן למהר. לאן את הולכת בצבא, את כבר יודעת? כן, למודיעין בינתיים. בבקשה. בבקשה. שם אסור לזמר, את יודעת. בסדר, נחכה 2, לא נורא. בסדר. איך אומרים תודה רבה? קמסה המנידה. עוד פעם? קמסה המידה. קמסה המנידה. קמסה גם תגידי המידה. 100 פעם, זה לא יצא לי. תודה רבה. תודה רבה. תודה לכם.
אנחנו מזכירים לכם באותה נשימה שהתחרות תראו מי שמדבב יצאה לדרך.